בוקר טוב לכולם, יום רביעי, ה-26 לאוגוסט, השעה עכשיו 7:50 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. Surfing Israel 4K. אז חברים, כמעט ואין לנו גלים היום, ים פלטה בחופים הסגורים, גלים של 10 סנטימטרים בחופים הפתוחים, ים כמעט שטוח. מחר יום חמישי הים מתחיל טיפה להתעורר, יעלה אולי בכמה סנטימטרים, וביום שישי העלייה נמשכת, ששישי בערב כבר יהיה לנו גלים של 20-30 כנראה, שבת גם כן, אנחנו מדברים על גלים של 20-30. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה יום.